לבריאות, שעה בענייני רפואה, סגנון ואיכות חיים, עם עופרה נחמד. ערב טוב ושלום רב, עכשיו שבע וחמש דקות. אתם מאזינים לתוכנית לבריאות, התוכנית שבה אנו מביאים לכם עניינים מגוונים מתחום הרפואה. והבריאות ואיכות החיים. הערב ליל י' באדר ב', ב-11 במרס, אנחנו כאן באולפן בירושלים עם הנושאים המעניינים והריחות המיוחדים שהכנו לכם, אורנה ברוכמן המפיקה, הטכנאי אריאל מור ואני עפרה נחמד. ומדוע אמרנו ריחות מיוחדים? מיד תגלו. הערב בתוכנית נגיע בפשט, בפשט, לערוגות הבושם, לריחות, לריחות במוח. החוש הראשוני, הקדום הקדום הזה, הריח שהוא ארטילאי ונידף שמעלה זיכרונות, זיכרונות עבר והאהבות אה, נשכחות. איך הופכים את הנעלם הזה לבסיס של מחקר מדעי, איך ממנפים את הריח לטובת ריפוי מחלות ולשיקום. הבאנו את אחד המומחים בארץ eh, בנושא האריכות והאריך רוח, הפרופסור נועם סובל, ראש המחלקה לנוירוביולוגיה במכון eh, ויצמן eh, למדע, ערב טוב לך. ערב טוב. טיפולת תתקרב למיקרופון, כך ישמעו אותך הרבה יותר טוב, ותודה שבאת על האולפן שלנו כאן בירושלים. בשמחה. בהמשך נדבר עם מריאנה אורבך, דיאטנית הבית שלנו, על הסוכר. כמה מותר. עכשיו, כשארגון הבריאות... עולמי מגלה לנו שהאויב הוא הסוכר ואילו דווקא השומן. מריאנה תעשה לנו סדר בצלחת ובחטיפים ובכל מה שאנחנו מכניסים לפה. אחד מתחבא הסוכר, ולפי הדברים של המומחים נגלה שאפילו במלוכים יש סוכר. אם תרצו לשאול שאלות על הסוכר, תוכלו להתקשר כבר עכשיו לטלפון 121229-5555 12, 29, ארבע פעמים חמש, אורנה תרשום את השאלות. וכשמריאנה תעלה לשידור, אנחנו נציף אותה בשאלות שלכם. וכעת uh, לאורח המכובד שבא לאולפנינו, פרופסור נועם סובל, שיש לך מנ... מעבדה לחקר המנגנונים המוחיים של חוש הריח במכון ויצמן. עד כאן, נכון. <laughs> ועוד נזכיר שאתה זוכה פרס <coughs> רפופורט המכובד ושאחרי התוכנית אתה רץ לסינמטק בירושלים להרצות במסגרת שבוע קולנוע ומוח שמתקיים ביוזמת קרן אדמון ולילי ספרא ועד כאן הקרדיטים ועכשיו לנושא התוכנית הפרופסור סובל בדרך כלל לריח יש יותר עניין ספרותי או אם נרצה יותר נשי אז איך אתה מגיע לעניין הזה של המעבדה לריחות? מה, אתה רגיש לריחות? אז לא, אני לא רגיש לריחות, לפחות לא, עד כמה שיודע לי, אבל לא באופן יוצא דופן. האמת היא, אפשר לרגע אפילו לקפוץ קדימה ולציין משהו שלפני שנחזור אחורה ונתחיל לענות לשאלה שלך. רוב האנשים שחושבים שהם מאוד רגישים לריחות או יש להם חוש ריח מאוד מפותח, זה מדויק. לרוב מה שזה משקף זה שהאנשים האלה נוטים להפנות קשב רב יותר לחוש הריח שלהם mm, עצמם. ולכן הם משכנעים את עצמם לאורך זמן שיש להם חוש ריח יותר טוב. ובהפניית הקשב אני מוכן להודות, אני מפנה קשב רב לריח. אז אם אתה חי, קח את החיים שלך, אם אתה הולך לטייל ברחוב עם איתך חברים, ואתה הראשון שאומר אני מריח מאפייה, ואחרי <אז> כמה זמן באמת מגיעים למאפייה, אז אם אתה חי ככה את החיים שלך, אתה משכנע את זה לך בסופו של דבר שיש לך חוש ריח יוצא דופן באיכותו. כן. אבל זה לא נכון. אתה פשוט שם לב לריחות. ואנחנו, המעבדה שלנו שהחיה הנישואית שאנחנו עובדים עליה זה בני אדם. אז אנחנו בודקים הרבה מאוד בני אדם. וזו חוויה די רגילה שיגיע בן אדם לניסוי, ומדברים לפני הניסוי קצת, כמו שאת דיברת איתי לפני השידור, והבן אדם יגיד... אני חבל לכם על הזמן, חברה שלי כל הזמן צוחקת עליי שאין לי חוש ריח בכלל <אח> וזה בזבוז זמן ואני אולי תטרן וכולי ואתה בודק אותו במבחן סף נניח שזה מבחן של מה הסף הנמוך ביותר של ריח שאת יכולה לגלות ואתה מגלה חולדה, בן אדם מדהים יכול להריח כל דבר שבעולם ומאידך באים אליך לפעמים באמת אנשים שאומרים חבל לך על הזמן, אני חוש ריח שלי מדהים אני מריח או מריחה הכל וסופר רגיש ואתה בודק אותם ו... לא שונים מהבן אדם הממוצע. כן. אז זה קודם כל לגבי מה שאנשים חושבים על עצמם וחוש הריח שלהם. תגיד רגע, לפני שאתה ממשיך, היה לנו איזה אפיזודה בעניין הריח של הגשם, כי אמרתי לך, הנה, אולי, יש ריח של גשם. אז היא רואה פה גשם, זה רדיו לא רואים, אבל היא רואה פה גשם, ואמרת... לא באולפן? לא באולפן, עדיין. ואמרת שאת אוהבת את הריח הזה, וזו הערה מעניינת. כי הריח הזה... אבל כולם אוהבים, לא? Eh, כולם אוהבים באופן eh, eh, מוזר במקרה הזה גם כנראה את הריח הזה יותר נשים, ואני אומר את זה למרות שאני לא חסיד של ג'נדר eh, דיפרוינציז, eh, של הבדלי מין בנוירוביולוגיה eh, eh, בכלל ולמעשה בהתנהגות בפרט, אז זה לא שאני מחפש למצוא את הדברים האלה, אבל במקרה הזה יש העדפה של נשים לריח הזה, לריח קוראים eh, eh, גאוס מין. אה, ו... יש לו ממש... זו ש... מולקולה ש... שנוטה אה, אה, להתפזר מאדמה אחרי הגשם, אה, והיא... גאוסמין? הוא... כן. כן. והיא אה, נתפסת כנעימה מאוד יותר אצל נשים, וייתכן אה, שיש לה מספר השפעות אה, אה, פסיכולוגיות, אבל mm. אנחנו עוד לא יודעים. כן. אז כי אתה מדבר גם על הקשר בין הריח ובין הזיכרון, נכון? לא <icana> ממש. לא ממש. אז אני תמיד נשאל את השאלה הזו בצורה כזו או אחרת, כי אכן יש קשר מאוד מיוחד בין ריח לזיכרון, והרבה מאוד אנשים שחוקרים לזיכרון מתעניינים בייחודיות של ריח בעולם הזיכרון, ומהקלישאות על פרוסט, עם הסיפורים, שריח מדלן, וטעמת מדלן למעשה, אגב, ונזכר בילדותו, וכן הלאה וכן הלאה. הייתה לנו קצת עבודה בתחום הזה במעבדה שלנו, מדענית ששמה יערה ישורון, שכרגע נמצאת בפוסט שלה בפרינסטון, עבדה על הנושא הזה קצת במעבדה שלנו, אבל אני אישית יותר נמשך לחקור את המנגנונים הסנסוריים, החושיים הבסיסיים, כלומר איך עובד חוש הריח, איך, איך ממולקולה שניסית אוויר נהיית לנו תחושה, וגם איך הדברים האלה משפיעים עלינו, ב, ב, על ההתנהגות שלנו, גם בבריאות וגם במחלה. ואני פחות מתעניין במה שנקרא מנגנונים קוגניטיביים, כמו זיכרון. כן. אז כמה סוגים של ריחות יש? או, זו ש... את שואלת שאלות טובות. לא, שאלות פשוטות זה שאלות טובות ומסוכנות, כן. אני יכול לענות לקצר, קצת פחות קצר והרבה פחות קצר. הכי קצר אין לנו מושג. אבל כנראה המספר הוא עצום. תיאורטית כנראה שלמספר הזה כמעט ואין גבול. אני אתן איזשהו מרחב להבין את התשובה הזו של אין גבול, זה קצת הסתבך אז אני אעשה את זה מהר ואז נוכל לנסות לפשט. חוש הריח מתחיל בזה שריחות, מולקולות שנישאות אוויר נכנסות לך לאף, הן נקשרות שם לקולטן ונפחות לאות עצבי. עכשיו, לך יש באף 400 סוגים שונים של קולטנים כאלו. זה המון, זה אומר שמשהו כמו שישה אחוזים מכל הגנים שלך, כל מה שהם עושים זה מקודדים את הקולטנים האלה, זה כל מה שהם עושים. זאת אומרת זה חשוב. אז יש לך ארבע מאות סוגים שונים של קולטנים, כל קולטן, ואגב שישה מיליון עותקים, כל קולטן מגיב למספר קטן אך שונה של ריחות, וכל ריח מפעיל מספר קטן אך שונה של קולטנים. <אז> השורה התחתונה של כל זה היא שברמה התיאורטית יש לך מרחב ארבע מאות ממדי. שבו את מקודדת ריח, אם תחשבי, שוב זה בהפשטה, אבל צבע, ואנחנו רואים מיליוני צבעים, מיליוני צבעים, זה מרחב שהוא למעשה מורכב משלושה ממדים, ניתן לומר, ממד אחד בעצם של אורך גל, אבל הוא נשלט על ידי שלושה סוגי קולטנים עם איזשהו מרחב תפיסה של כל אחד מהם, בריח זה 400 אינסוף ריחות שאת יכולה לארח. כן, אז אנחנו מדברים עם פרופסור נועם סובל, ראש המחלקה לנוירו-בייאולוגיה במכון ויצמן למדע. איך אתם מגייסים בעצם את הריח לטובת... שאלו אותי, טוב, זו תוכנית דריות, אז מה הקשר? אז איך, איך, אתה... כן. איך אתה מגייס את המחקר על המוח ל�... לטובת הרפואה? אני אתן לך כמה דוגמאות. כן. אמנם אנחנו תמיד מתחילים את העבודה שלנו משאלה שהיא מתחום המדע הבסיסי. כלומר, שוב, להבין איך המערכת עובדת. אבל אנחנו לא עוצמים את עינינו כאשר המידע שאנחנו מפיקים מוביל אותנו למקומות מעניינים עם השלכות שהן יכולות להיות בריאותיות וגם מהמעלה הראשונה. ואני אתן אה, אה, שתי דוגמאות ל, ל, למקרים כאלה שהתרחשו, וזה גם דוגמאות שאני אדבר עליהן היום כנראה אה, בסינמטק. אה, דוגמה אחת היא שאנחנו השקענו המון מאמצים במחקר של התנהגות ההסנפה, ריח רוח כנראה, בעברית, אותו... <Pal> <Sehr> הדבר כן. הזה, שאני מקווה ששמעו אותו עכשיו טוב כן. ברדיו, מוכר לכולנו. על פניו זה אולי נראה לך התנהגות חסרת תחכום, ולא היא. ואני יכול לעשות לך את זה אינטואיטיבית לחלוטין ברור. אם הייתי מקבל את כוס התה שמונחת לפנייך אל הפך ומבקש ממך לארח, לא הייתי אומר לך מה יש בפנים, לא הייתי אומר לך איזה נוזל יש בפנים, והייתי שם בפנים אמוניה, אוקיי? האם היית עושה <toss> ואומרת לי, אה, ah, יש אמוניה. לא, לא, הי... ממש, לא, היית עוצרת בשיא המהירות, בשיא המהירות היית עוצרת את ההסנפה שלך, נכון? זה מובן מאליו לכולם. כן, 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 עכשיו, כן. אם תחשבי על זה לרגע, על הדבר האינטואיטיבי לחלוטין הזה, מה זה אומר? זה אומר שיושב איזשהו משהו אצלך במוח, כל הזמן מפקח כן. על מה נכנס לך לאף, ולפי זה מחליט איזה סניף תיקחי, mm, אוקיי? הגנה כזאת בעצם. נכון, אבל זה, זה למעשה זה מעגל שליטה. תסלחי לי לשנייה למעבר ללועזית, באנגלית קוראים לזה סנסורי מוטור פידבק לופ, סנסורי חושי, מוטור מוטורי פעולה ולופ, כלומר מעגל, מעגל שליטה. המוח שלך כל הזמן מודד את הריח באף ומפעיל את פעולת ההסנפה. והוא עושה את זה נורא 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 מהר. אוטומטי, כן. אז אנחנו השקענו המון מדע בלחקור איזה מהירות זה קורה ואיפה במוח זה נשלט וכולי וכולי וכולי, וכו וכו'. כל מיני דברים. ובאיזשהו שלב אמרנו לעצמנו, רגע, יש פה מנגנון שליטה נורא מהיר, נורא מדויק, נורא רובסטי, אנחנו בגלל שהבנו איך הוא נשלט במוח, הבנו שהוא כנראה יישמר אפילו אחרי פציעות מוחיות מאוד מאוד קשות. אז אמרנו, טוב, בוא ננצל את זה, בנינו מכשיר קטן שיושב על שפת הנחיריים ומודד את פעולת ההסנפה, אפילו אם היא מאוד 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 חלשה, ומקודד את ההסנפות האלה לסימנים שמחשב יכול להבין, כלומר סימנים דיגיטליים או אנלוגיים. ועם המכשיר הזה הלכנו לאנשים שהם משותקים לחלוטין, נמצאים במצב שבעברית קוראים לו תסמונת כליאה, או שוב בלועזית לוקטין סינדרום, אלו אנשים שהם משותקים שוב לחלוטין, הם לא יכולים לדבר, לזוז, לאכול שום דבר, אבל בגלל אופי הפגיעה המוחית שיש להם אנחנו מניחים שקוגניטיבית הם, הם תקינים, הם אינטקט, הם מבינים הכל הם וכולי. ואנחנו את האנשים האלה, חיברנו אותם, או הנחנו עליהם את המכשיר שלנו, שמקודד פעולות הסנפה לסימנים דיגיטליים. ותוך זמן נורא, הגענו למצב שאנשים שאנחנו עובדים איתם, שהיו לחלוטין משוללי תקשורת עם העולם, בעזרת המכשיר שלנו הם יכולים לשלוט על מחשב ולכתוב. על ידי ריח רוח, בעצם. כן. וואו. והמנגנון מאוד אמיתי, הוא מאוד עמיד. ונכון uh, uh, להיום יש לנו ארבעה uh, או חמישה חולים בארץ ש, uh, עם המכשיר, uh, יש לנו מספר חולים בבלגיה שעם המכשיר, uh, התחילו לעבוד עם המכשיר בברזיל כרגע, והשבוע נתבשרנו uh, בשמחה שקמה uh, חברה שהולכת למסחר את, את המכשיר הזה uh, באיזשהו מודל שהוא על הגבול שבין uh, רווח לפילנטרופיה. זאת אומרת, זו חברה שתמכור את המכשירים, אבל היא לא נועדה אה, שמישהו יתעשר ממנה, mm. אלא לאפשר לעצמה להמשיך ולייצר מכשירים כאלה אה, שיעזרו לאנשים שצריכים אותם. אה, איזה יפה. אז אה... זה בעצם לגייס את המחקר המדעי לטובת השיקום, או הרפואה. או... לגמרי, האנשים האלה הם אנשים שבמצב של אה, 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 תסמונת כליאה, הנושא הזה של תקשורת עם הסביבה הוא הנושא שהכי חשוב להם. נכון. אין דבר חשוב להם מזה. נכון. אה, אין דבר חשוב להם מזה. Um, זו דוגמה אחת, אני אתן על קצה המזלג דוגמה אחרת. ועוד um, אמרתי שרוב העבודה שלנו מתעסקת באיך החוש עובד, איך, איך, איך המוח שלנו מפענח מידע ריח. אנחנו גם מתעניינים הרבה בהתנהגות שהיא uh, תקשורת בין בני אדם באמצעות ריחות. כל החיות מפרישות ריחות לחלל האוויר. שמשפיעות על התנהגות של חיות אחרות בני אותו מין. כמובן, כל מי שיש לו כלב ולקח אותו לטייל, מכיר את ההתנהגות הזו היטב. כן. הכלבים הרככים זה את זה, והם מתנהגים בהתאם. עכשיו, אצל כלבים זה מאוד מובהק ונראה לעין. זה קיים בכל החיות, בטח שבטח בכל היונקים, וכמובן גם בבני אדם. כלומר, אנחנו משחררים לאוויר העולם ריחות, ומשפיעים על אנשים סביבנו. על פי רוב לא כל כך במודע. אלו ריחות שבעיקר נמצאים בזיעה, אבל לא רק. אוקיי, okay, אז תגידי מעניין, אבל שוב, איך אתה מביא אותי מזה ל ל לעולם שהוא קשור לבריאות? Um, לאחרונה אנחנו הנחנו במעבדה שההתנהגות הזו, שהיא סוג של תקשורת, uh, תהיה שונה אצל אנשים שלוקים באוטיזם. Um, עכשיו, זו, זה מידע מהזמן האחרון במעבדה שלנו, אבל, אבל uh, כרגע כבר אין לנו ספק שההנחה הזו הייתה נכונה, והעיבוד מידע ריח הזה של, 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 של מסרים ריחיים, אם תרצי, הוא, הוא שונה, אנחנו כבר יודעים את זה בוודאות אצל לוקים באוטיזם, ועכשיו אנחנו כבר יודעים אה, בתחושה די גבוהה של ודאות, שהדבר הזה יכול להוות סמן אה, דיאגנוסטי, לאפשר לנו דיאגנוזה מאוד מאוד מוקדמת של אוטיזם. Mm -hmm. עכשיו, okay. איך מוקדמת? כן. Okay. שוב, אני מנצל את אותה תגובת הסנפה. היתרון שלה זה שהיא לא דורשת דיבור, לא דורשת שפה. אז אני יכול אה, להיכנס אפילו בתינוק, בן שנה, ולהקליט את פעולת ההסנפה בתגובה לסמן ריח הזה, ועל פי תגובת ההסנפה אני יכול לנסות אה, ולאבחן כבר... אה, אה, הבחנה מוקדמת. עכשיו, אין לנו פה, חשוב לה... להבדיל אה, בין שני הדוגמאות שסיפרתי לך מעולם הרפואי. Uh, המערכת שלנו שמאפשרת תקשורת ושליטה על מכשירים באמצעות הסנפה, זה כבר בסוף, זה כבר יצא לעולם, כלומר זה כבר סיימנו את המחקר, או, אתה אף פעם לא מסיים מחקר, אבל סיימנו ta, את הבסיס של המחקר, וזה עכשיו מוצר שיוצא לעולם בקרוב, אני מקווה. העבודה שלנו עם uh, חוש הריח כסמן דיאגנוסטי לאוטיזם היא בשלב תח פה, ומאזינים בדברים שאנחנו עושים uh, באופן יומיומי, זו עוד לא תוצאה uh, סופית, יכול להיות שהסתבר אחרי כמה זמן שאנחנו טועים במה שאנחנו חושבים כרגע. אבל כרגע זה נראה די חזק. ווא. זה מאוד מרתק, אני חייבת להגיד. והיה לכם עוד... מאוד... שאתם דיברתם על דום נשימה בשינה, כן? כן, אבל, אבל שם אין לי יותר מדי מה לדווח. אבל כלומר, מה המנגנון אנחנו... שפעלתם בו? שוב, אנחנו איכשהו כל פעם חוזרים לאותו לא מנגנון. אז אנחנו מצאנו שכשמציגים ריחות בשינה, לפחות ריחות מסוג מסוים, אז הם, הם לא מהירים. אוקיי? את לא מתעוררת מהריחות האלו. יש, יש ריחות שכן יאירו אותך, והדוגמה הקיצונית של זה היא כמובן מלכי הערכה, שיאירו אותך ממצב אפילו יותר מורכב מאשר שינה. מה, ריח אבל... שריפה לא יעיר אותי? אז ריח שריפה זה מורכב, ואני אני, אני טיפה אז אסביר מה ההבדל. כשאת חשה ריח, זו תולדה של פעולה... של יותר מעצב אחד שיש לך באף, יותר מעצב הריח. יש עוד סוגי עצבים באף שמגיבים למולקולות נשאות אוויר, לא לכל הסוגים. אחד העצבים האלה קוראים לו העצב הטרייג'מינלי. ריחות שמשפיעים על העצב הטרייג'מינלי גם יעירו אותך. אז זה למשל עשן. Mm -hmm. ריחות שפועלים רק על עצב הריח לא יעירו אותך. לדוגמה וניל. אוקיי? Okay? <laughs> אז לדוגמה... תשימו <laughs> אין... לי וניל מול האף, אני לא... אקור. לא, לא תתעורי. אין ריכוז וניל בעולם שיעיר. אוקיי, okay, אפשר לשים את כל מדסקר מתחת לאף שלך, לא תתעוררי מזה. עכשיו, עם כל זאת, אנחנו מצאנו שלמרות שאת לא מתעוררת, את מרחרחת. את עושה את הפעולה הזאת. בעניין. Mm, okay. okay? אז הנחנו שיכול להיות שאנחנו יכולים, עם, עם ריחות כאלה שלא מהירים, לעשות מעין תפעול ג'אמפ סטארט של מערכת הנשימה בזמן שינה, ובכך למנוע דום נשימה eh, בזמן שינה. התוצאות שלנו כרגע לא לחלוטין מובהקות, אז לכן אין יותר מדי מה להגיד, מלבד לספר על הרציונל. כן. עכשיו תגיד, ריחות זה בכלל נושא מאוד מרתק. בושם, ריח הבושם. אז סיפרת איזה סיפור מאוד מעניין, כשעוד מיכל עם מוקד התנועה הייתה כאן, על העניין של ריח של, תספר את זה, ריח של קפה. אוקיי, okay, זה לא רק... זה... لي... דיברנו על ריח של, של הקאפ... סטארבקס, כן, ואפשר כן. לעשות להם פרסומת כי הם לא פה, לשמחתנו, כן. אבל פה בישראל. אבל, כן. אבל <laughs> כן. ריח משחק תפקיד הרבה יותר גדול בהחלטות היומיומיות שלך מאשר את מודעת. הרבה יותר גדול. ובאופן לא מפתיע... זה פועל על התת-הקראה, לגמרי, לא מודע. לגמרי. Okay. ובאופן לא מפתיע, מי שכן מודע לעובדה הזו היטב, זה אלו שמנסים למכור לנו דברים. כן. Okay. הם יודעים. כן. Okay. אוקיי? Okay? Okay. אז לכן הם מתחילים יותר ויותר, וזה uh, ממש בחמש שנים האחרונות, זה ממש uh, נהיה מטורף, העמידה שבה מכניסים uh, ריחות לעולם המכירות, uh, ובעיקר על ידי זה שעושים מיתוג ריחי לדברים שונים ומשונים. דוגמאות הם, ואז נגיד לדוגמה שגם דיברנו עליה, אבל דוגמה למשל אם את מזכירה אה, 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 מכונית אה, ברוב המקומות בעולם היא חברת השכרה גדולה, אה, אני לא אגיד שמות בשביל לא לעשות פרסומות, אבל סביר להניח, לפחות אני יודע על כמה חברות כאלה, שאותו ריח מכונית חדשה שאת חושבת שאת מריחה, זה לא, זה ריח של אותה חברת השכרה. <אח> יש לה את המיתוג שלה, יש להם בקבוקי ספרי, וכשהם מכינים את המכונית שתיקחי אותה, הם שמים את... את ספרי החברה, כלומר, יהיה לך ספרי כל ישראל, למשל, <laughs> והם, הם, אולי נוכל לפזר אותו בכנסת ותשפיע <laughs> על ההחלטות, אבל הם, הם, שמים <laughs> אותו, <laughs> הם שמים את אותו ספרי, ואת מתרגלת לספרי הזה, ואוהבת את אותה חברת השכרה. עכשיו, אז <laughs> זה... אז הבאה שאני... לסחור מכונית, זה יהיה מוכר ונעים אז אני ארצה את המכונות הזאת, נכון. כן, נכון. יפה. כנ"ל למשל בעולם, אותו הריח שאנחנו מריחים כשאנחנו קונים קפה בסטארבקס, וחשבנו לתומנו שזה ריח הקפה. אה, לא היא, אה, יש להם מכונות גדולות מאחורי הדלפק, או לא בדיוק מאחורי הדלפק, שמפיקות רדים. ריח שהוא ריח ממותג, הוא אמנם ריח קפה, אבל הוא לא ריח הקפה שאת שותה. הוא, הוא... יותר ריח טוב מאשר הקפה שאת... הוא, הוא ריח <laughs> סטארבקס, <laughs> זה העניין, <laughs> הוא הריח הממותג. והנושא הזה של מיתוג ריחות, הוא, הוא תופס תאוצה לא נורמלית, כן. והוא נמצא בכל מקום שבו את נמצאת. כן. מהבגדים שאת קונה, אגב, בגדים הם כולם עכשיו כמעט ממותגי ריח, מצעים, כמובן דברים שטריוויאלי שיש בהם ריח, כמו השמפו שאת משתמשת בו, וסבון הידיים שאת משתמשת בו, וכולי וכולי וכולי. וכו וכו'. כלומר, כשאנחנו חושבים על בושם, ואנחנו אוטומטית חושבים על איזשהו משהו מאוד די ייחודי ומיוחד, ובקבוקים קטנים ומפוארים, זה חלקיק... טען טען של עולם הביסום כן. המסחרי. אז תגיד, למשל, באמת דיברת על ריח של אפייה, כן. ה... לחם. זה ריח מאוד מושך שגם אותו מייצרים, נכון? אז תראי, אני לא, לא ידוע לי על, על קניית ריח אפייה בבקבוקים כאלה שמפזרים ריחות ב, בעסק. אני לא אתפלא אם יש. אין ספק שבאופן אוניברסלי זה נחשב כריח נעים. כן. אגב, לא... לא מה אז... עוד נחשב? עוגת קינמון, מה שנקרא. לגמרי, לגמרי. לאנשי מכירות בנדל"ן ממליצים לאפות עוגת קינמון בבית שהם מציגים. אבל... זו הרגשה ביתית כזאת, כן? אחד הדברים שראוי לציין פה, וזה בשביל שאולי יתקשרו אלייך מאזינים בזעם, התפיסה או האמרה הזו ש... על טעם ועל ריח אין להתווכח, וכאילו ריח זה דבר מאוד סובייקטיבי, ואנשים שונים אוהבים ריחות שונים, זה לא כל כך נכון. מה, באמת? יש בינינו אחידות... זה ו... מעניין, יש כן. יש בינינו אחידות מאוד מאוד גבוהה, במה נעים לנו ומה לא, ועד כמה זה נעים לנו ועד כמה לא נעים לנו. ולמעשה, בגלל האחידות הזו, אותם יוצאים מן הכלל, והם יוצאים מן הכלל, תופסים כל כך את הקשב שלנו כמשהו מדהים. אז, אז כמובן השאלה בהקשר הזה נהיית על איזה צד של המטבע אתה רוצה להסתכל, כלומר נניח בהינתן אלף ריחות, אני מבטיח לך שאת ואני נהיה בהסכמה יוצאת דופן על הנעימות שלהם, של 950 מתוך האלף ריחות האלה, יהיו עוד איזה אה, 30 ריחות שנהיה בהסכמה בינונית, ואני בטוח שבאמת נמצא איזה 10-20 ריחות מתוך האלף. שאת תגידי וואי זה נורא נעים לי ואני אגיד אוי זה איום ונורא ולהפך אוקיי עכשיו העניין הוא התודעה שלנו עובדת ככה שמספיק שזה קורה פעם אחת שאני מביא איזה ריח ואני אומר תראי איזה יופי ואת אומרת אוי זה איום ונורא ואת משוכנעת אנחנו חיות שונות לחלוטין <אז> אבל לא היא תסתכלי על ה-950 שאנחנו כל כך כל כך דומים בהם וזו המציאות זו המציאות המתאם בינינו הוא גבוה אה, אנחנו בהסכמה די גבוהה על הדברים האלה אם הופכים אותם לשאלה קטגורית, כלומר, אם לוקחים ריחות, ואני שואל אותך, נעים לא נעים? את לא יכולה להתחיל להגיד לי 7 מ-1 עד 10. נעים לא נעים. וגם אני צריך להגיד לך קטגורית, נעים לא נעים, אנחנו בהסכמה מדהימה. וואו. אם את הופכת את זה עשית לי עכשיו שינוי בראש, הטעם והריח. אם את הופכת את זה לדירוג, כלומר, נדרג מ... תני לי כל ריח ואני אדרג מ-1 עד 100 כמה הוא נעים או לא נעים לי, וגם את עשית אותו דבר, המתאם בינינו, הקורלציה, תהיה קורלציה של משהו זה לאלו שמבינים מה המשמעות של זה, זה, זה לא גבוה בטחף, אבל זה גם ממש לא נמוך, אנחנו מאוד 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 דומים. כן. טוב, תראה נשארה לנו, לא תאמין, דקה. אז בדקה הזאת, לאן המחקר עם הריח עוד הולך, עוד ילך? מה, מה אתה מצפה? קלישאה על מחקר ריח, שהיא קלישאה נכונה, זה שבתוך המחקר הזה מסתתרות כל השאלות על המוח, וזה נכון. כי יש פה שאלות קידוד. איך אינפורמציה מקודדת, וכמו שאת העלית, יש שאלות על זיכרון, ויש שאלות על, על ממשק מוח, מכונה, יש, כל סוג של שאלה, היא קיימת במחקר ריח. אז, אז למעשה, לאן שילך מחקר מוח, ילך מחקר ריח, ולהפך, אה, אין סוף. וואי. כמו מספר הריחות שאנחנו ו... יכולים לארח. ומה אתה היית רוצה שיקרה? לפני חצי דקה. <חצי> <מכה. חצי> נושא שלא נגענו בו אה, בכלל, אבל הוא מעסיק אותנו מאוד, זה אנחנו מנסים לבנות אה, מודל שיאפשר לנו לנבות איך ריח יריח מהמבנה שלו בלבד. כלומר, שאני אוכל להסתכל על מבנה מולקולרי בלי שהכרתי אותו קודם, ולהגיד לך, אה, זה יריח כמו לימון עם נגיעות אניס בבוקר יוני. אה... ביום שנדע לעשות את זה, סגרתי את הבאסטה. כן. כן, אז אני מאחלת לך שיהיו לך הרבה שנים טובות ויפות ומעניינות. ושתתעל את הריחות לטובת הרפואה והמדע. תודה רבה לך, פרופסור נועם סובל, ראש המדע לנוירוביולוגיה במכון ויצמן למדע, ובהצלחה בהרצאה בסינמטק.